סתם הרגת אותו. מי אמר לך שנהרגתי מישהו? אל תשחק איתי משחקים, אני יודעת הכל. אני רק לא יודעת דבר אחד. למה? אז זאת אומרת, את יודעת הכל. מי אמר לך את זה? אני אפילו מבטיחה שאני לא אספר למשטרה אם רק תענה לי על דבר אחד. כי אני פשוט צריכה להבין. אני אשם. אשם. אשם בזה שלא הצלחתי להציל את אוריה. אשם בזה שלא הייתי במקום הנכון בזמן הנכון, כן? אבל מי שרצח את אוריה זה היה מיכה. הבריון הזה, מאחורי הסופר, זה מה שזה היה, זה תמיד היה. אני לא מאמינה לך, ויש לי הוכחות שזה אתה. מה זאת אומרת הוכחות? אני לא יכולה לספר לך, אבל מחכות לרגע הנכון והוא יגיע. אני אלעד מסערת, וזה מובן מאליו. תקשיבי, אני אדבר עם כרמל, תדע לך כמה מחופש, אני בטוח שאחר כך תרגיש שיהיה הרבה יותר טוב. אני רק רציתי לדעת למה. אני אלעד.